שלום, כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-26 לינואר לשני בפברואר 2019. פה אנחנו מדברים על מה שקורה בשמיים מבחינה אסטרולוגית, ומשפיע על כולנו, על מזג האוויר האנרגטי, אם תרצו, ואיך זה נופל לתוך ימות השבוע. אז מאיזה שבוע אנחנו מגיעים? אנחנו מגיעים משבוע של הרבה אנרגיה, הרבה יצרים, לא מעט מתחים פנימיים, לא מעט משברים הרבה פעמים. הזמן הזה עוד לא לגמרי מאחורינו, הוא יכול להפוך גם אינטנסיבי יותר, אבל מה שאני אוהב בשבוע שמגיע אלינו זה שיש בו המון קסם. יש בו המון קסם, ויש בו את היכולת האמיתית להשתדרג, להשתנות, להתקדם. השבוע אנחנו בעצם חווים כמה תהליכים משמעותיים. אנחנו אתמול בעצם, ב-25 לחודש, או סליחה, אני לא יודע מתי אתם רואים את זה, אבל אני מצלם את זה ב-26. הלו, סליחה, אני מצלם את זה ב-25. אז זה היום, אבל בשבילכם זה כבר העבר. היה לנו משולש בין יופיטר לבין מאדים, כוכב האנרגיה וכוכב העצמה, ההרחבה, השפע. אז זה גם נותן המון אנרגיות, זה גם נותן הרבה יכולת להתקדם, וזה גם נותן לנו ויטליות, כוח חיים, כוח להתמודד עם כל השינויים, עם כל הדברים המלחיצים, עם כל המשברים, עם כל הדברים שדורשים עכשיו שדרוג. אנחנו נקראים לשדרג את החיים שלנו בזמן הקרוב, ובגלל זה זה יכול להפוך להיות מאתגר. מרקורי, שהוא כוכב התקשורת, כוכב המילים והמחשבות, אבל גם הכוכב שאחראי על כל הניווט שלנו קדימה בחיים. איך אנחנו בעצם צועדים את צעדינו, מחליטים את החלטותינו ומנווטים את דרכנו, נכנס לצמידות עליונה עם השמש. הוא יהיה בקזימי, כפי שקראו זאת העתיקים. זה יהיה ב-29 לחודש. סליחה, אצלנו זה כבר יהיה בבוקר של ה-30. במעלה התשיעית של דלי, מרקורי נכנס לדלי ומביא איתו איזושהי רוח של התחדשות, גם איזושהי רוח של מרדנות, גם רוח שהיא פחות מתפשרת לגבי הקיים, ודורשת התקדמות, דורשת שדרוג, דורשת מאיתנו לראות דברים מחוץ לקופסה בצורה יותר מתקדמת, להסתכל על דברים בצורה יותר שכלתנית, יותר גבוהה ופחות רגשית, כביכול. אז השיא של הדבר הזה מתבצע בעצם בבוקר של ה-30, לפנות בוקר של ה-30. גם ה-29 וגם ה-30 הם ימים מצוינים להתכווננות, לויזואליזציה של איך אנחנו רוצים שהדרך שלנו קדימה תשתנה או תשתדרג. ובכלל, איך אנחנו יכולים להשיג פתרונות לבעיות שאנחנו התמודדנו איתן כבר תקופה ארוכה. זו תקופה, חברות וחברים, של פריצות דרך. של אפשרות להביא לתוך שטחים שהפכו כמעט מתים, עבשים, יבשים בחיינו, ברק מחודש. התרגשות. תחושה של ריח של אדמה חדשה באוויר. מקומות שטרם היינו בהם, ולכן עלינו להרשות לעצמנו להיות מאוד גמישים בזמן הזה. להרשות לעצמנו לעשות החלטות ולחשוב מחשבות, ולעשות צעדים שבעבר לא העזנו לעשות. ללכת קדימה. מלבד זאת, יש קשר מאוד יפה בין הרציני וההכרחי לבין הרגשי הנדרש. בין ציווי המציאות לבין ציווי הלב. והדברים האלה יכולים להתמזג יחד בצורה יותר נכונה השבוע עם משושה בין שבתאי ובין נפטון. במעלה ה-14 של דגים. הצמידות המדויקת הזאת, סליחה, המשושה הזה יהיה מדויק ב-31 לחודש. והמתח, הכובד, האתגר שכן יכול להגיע השבוע, יהיה מדויק בשני לחודש, אנחנו נרגיש אותו כבר לפני וגם אחרי.
מדובר על מאדים שעומד במרובה לפלוטו. הזמן הזה של מאדים במרובה לפלוטו יכול להיות זמן אכזרי. יכול להיות זמן שהכוח שלנו לא מרוסן בו, שהזעם שלנו גבוה יותר, תחושת הנקם שלנו יכולה להתגבר, ובכלל, אנחנו צריכים להיזהר, לא להיות אכזריים כלפי עצמנו או כלפי אחרים בזמן הזה. מצד שני, יש כל כך הרבה עוצמה ודחיפה קדימה במרובה הזה בין פלוטו לבין מאדים, שזה יכול לגרום לנו להיכנס עם הראש בקיר אם צריך כדי לשבור את החומה הזאת. אנחנו רק צריכים להיזהר לא לעשות לעצמנו נזק תוך כדי, או לאחרים מסביבנו. וגם אם אנשים אחרים לא מצליחים, מה שנקרא to rise up to the challenge, לאתגר את עצמם בצורה דומה, לא לכעוס, לא להיות שתלטנים, לא להיות אכזרים, לא להיות דרמטי מדי. הדרמה שלנו יכולה להתגבר מאוד בזמן הזה. השילוב הזה יכול להיות שילוב עם לא מעט אגו, ושילוב שפועל לא מעט מתוך רגש עמוק, שהוא לאו דווקא מודע לחלוטין אצלנו. ולכן, זה זמן מאוד טוב לאינטרוספקטיביות גם כן. טיפה אחרי השבוע הזה אנחנו כבר מגיעים למשולש בין אורנוס לבין ונוס. זה זמן של התקדמות, חידוש, שינוי בתוך מערכות יחסים. זה זמן שאנחנו יכולים להכיר אנשים חדשים, להגיע לעבודות חדשות, באמת להשתדרג בחיים שלנו, להרחיב את מעגלי ההשפעה שלנו. אז תפעלו לזה השבוע. תוציאו את עצמכם החוצה, תעשו את המאמץ להתגמש ולתת לעצמכם לצעוד לאיפה שלא נתתם לעצמכם לצעוד בעבר, להיות חלק מהקבוצה הזאת שהולכת קדימה. מדובר פה, מרקורי בדלי, גם על עבודה שהיא יותר קולקטיבית בבחינה הקבוצתית-חברתית שלה. להתחבר לאנשים נוספים שחושבים ומרגישים כמונו ורוצים לקדם את אותם עניינים שאנחנו רוצים לקדם. אז בואו נראה איך כל זה מתיישב לנו בימים, ה-26 לחודש שבת, יום קצת רגיש, במיוחד הבוקר שלו, אחרי זה מאוד נרגע, אז הערב שוב יכול להיות קצת דרמטי, אבל אחר הצהריים, מהבוקר המאוחר ועד אחר הצהריים, יש איזושהי הפוגה יותר נעימה. צריך בעיקרון להיזהר מתאונות ביום הזה, בבוקר, להיות יותר זהירים גם במילים שלנו. בסך הכל יום מצוין לאוכל, שתייה והנאות, זה כן. יום ראשון, ה-27 לחודש, ירח בעקרב, יום קצת משוגע, קצת לא יציב, יכול להיות טיפה אינטנסיבי בשביל היום הראשון של השבוע, אבל יש בו לא מעט קסם ויש בו אפשרות בעצם לעשות דברים שיוכיחו את עצמם כמאוד חשובים בהמשך הדרך, כמאוד נדרשים בהמשך הדרך, ושבאיזשהו אופן קסום ייפלו לתוך הידיים שלנו. אני רוצה שתצפו לקסם השבוע, אני רוצה שתזמנו אותו לתוך החיים שלכם. זה זמן שבו יצירות גדולות יכולות לצאת לכם, אם אתם אמנים מאיזשהו סוג, אם אתם כותבים, אם אתם מציירים, אם אתם עושים דברים, יכולים להיטען בהם או להימצק לתוכם לא מעט קסם, לא מעט איכות מהסוג הזה. ה-28 לחודש, יום שני, יום מצוין, ירח בעקרב אמנם עדיין, אבל יום שהאנרגיות שלו הרבה יותר איזי. הם זורמות ועובדים יותר טוב עם אנשים. אנחנו גם בירח עומד בדיוק על חציו. יום שלישי, 29 לחודש, מבחינת קומוניקציה בין בני זוג יותר להיזהר, אבל בסך הכל יום עם לא מעט עוצמה אישית ולא מעט עוצמה רגשית, וזה טוב וזה מוביל אותנו ל-30 לחודש, לקזימי הזה של מרקורי, שהתקשורת בו ביום הזה היא מצוינת. הערב הוא קצת ליטרגי והוא קצת רגיש, לשים לזה לב. כפי שאמרתי, 9 מעלות, 55 דקות בדלי. תסתכלו, אם יש לכם כוכבים בסביבות המעלות האלה, בדלי, באריה, בשור
או בעקרב. וה-31 לחודש, יום שיכול להיות מאוד כיפי, דרך אגב גם הלילה של רביעי יכול להיות מאוד כיפי, יום עם לא מעט אנרגיה, אנרגיה שהיא יותר רכה באופי שלה, שהיא מחברת כפי שאמרתי בין הלב ובין הנדרש. אנחנו אומרים, כן ג'ורג'ה, איפה את? פה? את רוצה לבוא להגיד שלום? כן? כן, כן. ג'ורג'יה מוסרת, בואי בואי, ג'ורג'יה מוסרת שהשבוע הזה יכול להיות מאוד מעניין, כן ג'ורג'יה? מבחינה של אהבה הוא יכול להיות מאוד מעניין? אוקיי. מאיזה, מה זאת אומרת מבחינה של אהבה, תגידי? ג'ורג'יה אומרת, זה קצת מביך אותי, אבל שתחדשו גם בין הסדינים. שתרשו לעצמכם לעשות דברים חדשים גם שם. למה ג'ורג'יה? למה זה חשוב? זה לא יודע, חכמה מאוד. היא אומרת שזה יהיה נעים גם לכם וגם לבן זוג או לבת זוג, ו... רק לקחת את זה באיזי, לא לצעוד מהר מדי ולא לעשות דברים שאנחנו לא רוצים באמת לעשות, או שחס וחלילה חס שלום הם לא מוסריים, אבל לאפשר לעצמנו להיות יותר ילדים, ג'ורג'יה אומרת, וליהנות מהחיים, שזה חשוב השבוע. וזה אכן נכון, ג'ורג'יה, את מאוד חכמה. טוב, אז איפה היינו, ג'ורג'יה? את הוצאת אותי מריכוז. אז ככה, הראשון לחודש יום שישי, כיף של יום, זה באמת זמן לחדש ולעשות דברים חדשים וכיפים ו... שלא הרשיתם לעצמכם לעשות בעבר, יש משולש בין הירח לאורנוס. השני לחודש, יום שבת, יום אינטנסיבי, ירח בגדי, צמוד לשבתאי, מאדים עומד במרובה לפלוטו, בערב גם הירח צמוד לפלוטו. בקיצור, ובמרובה לאותו מאדים. מאוד לשים לב למריבות, לא לריב, לא להתכסח ביום הזה. תגובות שלנו, לשלוט בהן. לחשוב על איך אנחנו מתנהגים, לא על איך אחרים מתנהגים, ולקחת הכל מאוד באיזי. אבל אם צריך לדחוף דברים קדימה בחיים שלכם כרגע, תרתמו את האנרגיה הזאת. תרתמו ותנתבו אותה למה שצריך. כי בהחלט, היא יכולה לתת לכם את הגז להעפיל מעל... לפסגת האתגר. אז זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם השבוע. בשם ג'ורג'יה ובשמי, אנחנו מודים לכם שטסתם איתנו ומקווים לראות אתכם באחת מהטיסות הקרובות שלנו. תחיו הרבה ותזגזגו. להתראות.